Parashat Kitavo, Sefer Devarim, Perek Kaf Vav. Vehaya Kitavo el haaretz asher Adonai Elohecha noten lecha nahala virishta veyashavta bah. Velakachta mereshit kol peri haadama asher tavi meartzecha asher Adonai Elohecha noten lach vesamta vattene vehalachta el hamakom asher yivchar Adonai Elohecha לשכן שמו שם. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם ואמרת אליו, הגעתי היום לאדוני אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו. ולקח הכהן התנה מידיך והניחו לפני מזבח אדוני אלוהיך, וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. ויראו אותנו המצרים, ויעננו, ויתנו עלינו עבודה קשה. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, ויר את עוניינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו. ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. ויביאנו אל המקום הזה ויתן לנו את הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש. ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי אדוני והנחתו לפני אדוני אלוהיך והשתחווית לפני אדוני אלוהיך. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. כי תכלה לעשר את כל מעשר תבואתך בשנה השלישית שנת המעשר, ונתת ללוי, לגר, ליתום ולאלמנה, ואכלו בשעריך ושבעו. ואמרת לפני אדוני אלוהיך, ביערתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו ללוי ולגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותך אשר ציוויתני, לא עברתי ממצוותך ולא שכחתי. לא אכלתי ואוני ממנו, ולא ביערתי ממנו בתמה, ולא נתתי ממנו למת. שמעתי בקול אדוני אלוהי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך, את ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו, כאשר נשבעת לאבותינו ארץ זבת חלב ודבש. היום הזה, אדוני אלוהיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. את אדוני האמרת היום, להיות לך לאלוהים וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. ואדוני האמירך היום להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור כל מצוותיו. ולתתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת ולהיותך עם קדוש לאדוני אלוהיך כאשר דיבר.